ישר ללב. וכעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה יוצרים שיוצרים עשרות שנים כנגד כל הסיכויים. צחי נוי, השחקן, בוחר בדרכו למרות חוסר האמון של המורה הראשון שלו למשחק. מיטל דרזון, הכותבת, הזמרת, המלחינה, היוצרת, בוחרת בדרכה לעומת רצון ההורים. ישראל פלחן, מהמורים הראשונים לשפה העברית ברוסיה, מוצא עקבות של עברית גם בשפה הרוסית, הכוזרית. שלום. שמי צחי נוי, ואני שחקן, וכבר עברתי את גיל 60, ואני מקווה עוד הרבה שנים להיות על המסך שלכם ולעשות לכם טוב על הנשמה כל הזמן. יש כמה דברים שאנשים פחות יודעים עליי, ואני אשמח לשתף אתכם ולספר לכם. אני התחלתי לשחק בגיל מאוד צעיר. בערך בגיל 10-11. אני חיפאי, אז הייתי בתיאטרון ילדים בחיפה, שקוראים לתיאטרון סדנה. ובעל התיאטרון, אברהם קלינגר, שניהל את התיאטרון גם אדמיניסטרטיבית וגם אומנותית, ביחד עם גרי בילו, זל, שהיה צייר התפאורות, ושם החל את דרכו, לפני שנהיה מנהל בית ספר למשחק ובמאי והכל. ואני הגעתי דרך חבר משותף שהיום לא עוסק במקצוע הזה. הוא הביא אותי לפגישה שם, אני זוכר זה היה ברחוב החלוץ בחיפה, ושיחקתי בהצגה, בהצגת סינדרלה, שיחקתי את האחות הרעה. ופתאום הרגשתי כמעט כמו שבילי אליוט אמר באודישן שלו כרקדן, ששאלו אותו שם החבורה של הבוחנים, מה אתה מרגיש כאילו וזה? אז הוא אמר, אני מרגיש אש, אני מרגיש שאני אף. ככה הרגשתי בתפקיד הראשון שלי בכלל כילדה, לא כילד. ולא אהבתי את העניין הזה של... והייתי מאוד devoted לזה. זאת אומרת, אנחנו שחקנו בקולנוע אורה בחיפה, ואני זוכר את הירידה שלי במדרגות לבמה מחוב הרצל, ואת הריח של האיפור, ואת הריח של הריאוסטטים, פעם זה היה חשמל שהיו מעלים ומורידים אור, את הריח של המסך, הריח של הקרשים של הבמה, כל זה נדבע בי. ואז עשו לי בר מצווה, ואחרי הבר מצווה, שגם שם נעמתי נאום, ככה ההורים שלי אומרים, נאום כזה של ילד שחקן, מאוד יפה, ואז שלחו אותי ההורים לקייטנה בקישון, והיו עוד הצגות, ולא הגעתי לחזרות, נהייתי ילד שוב. עכשיו, חתרנו, זה היה קייטנה ימית בקישון, חתרנו על הסירות שם, אני לא חתרתי, אני הייתי רק יושב ואוכל את הסנדוויצ'ים עם השוקולד ואת השוקו, והייתי מסתכל עליהם שהם חותרים וזה, והם התעצבנו עליי, אבל אתה יודע, החבר'ה שם, כל הילדים, ואז איכשהו הקישון כבר אז היה מלוכלך, משום שקיבלתי פצע על הישבן, והפצע הזה התמלא עם מוגלה, והיה צריך, הלכתי עם אבא שלי לאיזה חירוג, שנראה לי כמו כזה מהתקופה ההיא, שאומרים ימינה ושמאלה, אתה יודע, קרח עם חלוק לבן כזה, והוא פשוט תקע בי שם איזה פינצטה בשביל להוציא את כל הזוהמה וכל זה, ונרפאתי, ואז חזרתי לתיאטרון, ובאתי פתאום לחזרה,
ואז מר קלינגר, הבמאי, אמר לי, שמעתי שהיית בקייטנה ולא באת לחזרות. אז אני אומר לך, תצא בבקשה, תלך הביתה, ופה יהיה לי שערות אם אתה תהיה שחקן. אני חושב שזה היה הדבר הכי מטלטל בחיים שלי כילד, שמישהו אמר לי שבעצם יגדל לו שיער על היד אם אני אהיה שחקן, ואולי זה היה הטריגר לזה שאני, עם כל הקושי של זה, ומרגיש שקצת איבדתי מהילדות, כי כבר הייתי ילד שחקן, זה היה הטריגר שלי להראות לו שאני כן אהיה שחקן. וואו, הרגשתי, תראה, בכיתי ונעלבתי מאוד, כי זה נעשה לא בארבע עיניים, זה נעשה מול כולם, מול כל הילדים האחרים. הלכתי הביתה, הייתי מאוד אומלל, וזה השתנה, כי ההורים שלי צלצלו אליו, התחננו שהוא יחזיר אותי בחזרה, והוא החזיר אותי, אבל העצם זה שהוא זרק אותי ואמר את מה שאמר, אני לא יכול לשכוח את זה, למרות שכבר עברו מאז 45 שנה או דברים כאלה, יותר מ-45, המון זמן, המון, אבל זה משהו שהוא נשאר אצלי בדנ"א, מה שנקרא, האמירה הזאת. ראיתי אותו מספר פעמים, אני לא בקשר איתו, אני מקווה שהוא בסדר, הוא כבר איש מאוד מאוד מבוגר. אני לא יודע מה איתו. בגלל שאני לא גר בעיר הזאת, אני... הדבר היחידי זה שעם גרי לפני שנים, פניתי לגרי פעם, שעוד היה מנהל בית צבי, ואמרתי לו שיעזור לי עם הרפרטוארי, כי הדלת חסומה בפניי. למרות שבתחילת דרכי, אחרי הסרט הראשון שעשיתי עם שייקי אופיר ומלאני גריפית, היה לי מזל שבמאי צרפתי בחר בי לתפקיד בחולה המדומה בהבימה, וזה היה בעצם הרפרטוארי האחרון ששיחקתי, בצורה שתיאטרון ממוסד רפרטוארי, וכל השאר שיחקתי שוב בכל מיני אולמות של הרפרטוארי, אבל עם החזות זמר כמו פיטר פן והקוסם וכהנה וכהנה. דבר אחד קטן שאף אחד לא יודע עליך. רוב חיים בארץ אני חייתי קשור לענייני מדעים מדויקים או הנדסה, ויש לי דברים לדעתי לא רעים שעשיתי בהם, ואחד מהם זה נקרא, אני יצרתי את התרכובות של יש גז כזה, פלואור, מה שאתה מנקה שיניים לפעמים. אז יצרתי פלואור לא יחד עם השיניים, אלא עם גרפיט. ולמשל, עכשיו אני שומע שישראל קיבלה היתר אמריקאי לייצר כנפיים למטוס העתידי שלהם, F-35. אני חושב שחומרים שלי, זאת אומרת, שקשורים למה שעשיתי לפחות, יחיו בתוך המטוס הזה. זהו. מה הסיפור שאף פעם לא סיפרת? תשמע, יש הרבה דברים שלא יודעים, למרות שאני אדם די לא כל כך סגור ופטפטן לא קטן, אבל יש דבר אחד שלא יודעים, זה שבצבא למשל, אני היחידי, אני חושב, בארץ, לא רק בין האומנים, בין כולם, שעברתי פעמיים טירונות, כי בראשונה נכשלתי. יש לי בתיק הצבאי שלי נון בטירונות הראשונה, ובדרך גם, זה בגלל שפגש בי אז דני מט, זיכרונו לברכה, בבת 3, זה היה הטירונות הראשונה, והוא אמר לי, שמעתי שאתה עושה חיקויים, ואתה יודע לעשות חיקויים, אז אם תופיע פה, אז תקבל פס הביתה לשישי שבת, והופעתי ועשיתי חיקויים וכל זה, וקיבלתי פס שישי שבת, ולא חזרתי. חזרתי רק ביום שלישי, אז כבר בכניסה לקחו לי את הסרוכים, ואני לא יודע, כאילו נראה שהחיים במצבים מסוימים הם חוזרים על עצמם בצורה אחרת, כי
הסיפור שלי בסרטים, נניח בספיחס, או בסיפורים האלה על הצבא, גם הייתי מעין כזה, אחד כזה, לא פשוט כל כך. אז לא יודעים שעשיתי פעמיים טירונות, פעם אחת בבת 3, פעם אחת בבת 4, וישבתי גם בכלא 6, במקום שבועיים, קיבלתי חנינה אחרי שבוע, בכלא 6, כן? הזוי, הזוי לגמרי. אז זה באמת ברזומה שלי ובקוריקולום ויטה שלי, אף אחד לא יודע. אני גם לא חושב שזה כל כך חשוב, אבל שאלת מה לא יודעים, אז הנה, זה לא יודעים. דבר אחד קטן שלא יודעים עלייך. אני שמרתי לעצמי כמה וכמה כאלה. אני לא יודעת מה מהם כדאי לי לחשוף. משהו שאף אחד לא יודע. הרבה לא יודעים ששרתי אופרה. דוגמה, ממש קלאסי, קלאסי. המורה שלי לפיתוח קול הייתה, למדה בבית ספר עם המורה של ריטה, אפרופו ריטה. אבא שלי אוהב את ריטה. ושרתי ממש, ממש ממש קלאסי. עד שהגעתי למסקנה שזה לא יקדם אותי במוזיקה קלה. וואי, אני עכשיו מה זה לא יעשה את זה טוב. אבל יש איזו התחלה של אריה שאני זוכרת אותה נראה לי. אוי דולור דה טווי מרטירי, אודי לטו דל טו אמור, מה עושה פנסי כסולטו, איותי דה ברי אמר. קטן, כזה. לא, זה לא רב עוצמה, זה לפני חימום. אז כן, למדתי אופרה, שרתי הרבה באיטלקית.